להשאיר את המקום הזה פתוח ופועל, זה להשאיר משהו מדין? כן. כן, זה להשאיר משהו מדין. זה בעצם אמנה שלו. זה משהו שהוא חשב עליו המון, עבד עליו המון. לא יכולתי לסבול את הרעיון שזה לא ימשיך. דין עבד הרבה שנים בעולם האוכל, הוא עבד במסעדות שף מאוד נחשבות, ומשם זה התפתח. את היוגורט. הוא החליט לבסס מקום על מנה אחת. הוא לא היה מוכן להתפשר, הוא לא רצה להכניס שום דבר אחר חוץ ממנצ'וק. מנצ'וק זה קרם בסיס, ירקות צרובים על הקרם בסיס וביצה עלומה. אני מטמיעה את היוגורט בחציל. הוא היה עובד פה מאוד מאוד קשה, המון המון שעות, ואני כל הזמן הייתי דואגת לו ואומרת לו, וואו, אתה עובד קשה, אתה לא אוכל מספיק, אתה לא ישן מספיק. הוא היה אומר לי, אבל אמא, אני מגשים את החלום שלי, אז אני אין מאושר ממני. אנחנו מדברים על אירוע מורכב של לפודים בתוך מעלית בחניון. הרבה אנשים אומרים שהבישול, הם בורחים לבישול, לא רואה באיזה מקום של ריפוי. יכול להיות שכתופעה נלווית, אני גם קצת מרפא את הנפש שלי, אבל אני מקווה. אחרי המקרה, המקום עבד 3 חודשים, ואז באה הקורונה, ואז נאלצנו לסגור. לא יכולנו לוותר על זה, לא יכולנו לוותר על המקום, אני בציון, בעלי. המשכנו לשלם שכירויות, למרות שהמקום היה סגור, את כל המיסים, הכל, וכל הזמן ציון שואל אותי, מה יהיה, מה יהיה, מה נעשה, מה יהיה עם מנצ'וק, מה יהיה עם מנצ'וק. זה כאב, זה כאב מאוד. ואז נכנסנו לסגר נוסף, ואני כחלק מתהליך של ריפוי, התחלתי לעשות הליכות בים, ותוך כדי ההליכות בים כזה, פתאום התגבש לי הרעיון שאולי כדאי שאני אעשה מעשה ואני אקח את המקום הזה. אני החלטתי לפתוח את המקום שוב כנגד כל הסיכויים, כי גם אני לא באה מהעולם הזה. אף פעם לא הייתי בפרונט של שום דבר, אני תמיד נכבט אל הכלים ואני תמיד, גם במקום עבודה הקודם שלי, אני עבדתי בבק אופיס. ועכשיו זה פתאום לצאת החוצה, להיות מול האנשים ולהתגבר על הביישנות. מנסים להבין את המכשיר הזה, אבל אנחנו בסדר עם זה, מצליחים. לא סתם פתחתי מסעדה, זה מקום עם המון, המון רגש והמון אהבה. וכל התהליך הזה של להגיע למנה של דין בעצם, זה הרבה דין, עזור לי, עזור לי, תן לי משהו, תן לי, כוון אותי, כוון אותי. זה הרבה כאילו דין הרבה שותף לתהליך הזה. רוחנית, כן? שותף רוחנית לתהליך. מה השאר? המנצ'וקים נשארו כמו שהם. הוספתי את הלחם שאני עושה פה. אני עושה הפרשת חלה בבוקר כשאני אוכל את הלחם. אני מתפללת לעילוי נשמתם של דין וסתיו. אז זה היה חשוב לי מאוד להכניס רוחניות למקום. אנחנו וההורים של סתיו זה משפחה, אנחנו קשורים לנצח. המקום הזה הוא שלהם, כמו שהוא שלי, הוא של סתיו, כמו שהוא של דין. אני רוצה להראות לך את הספר שנכתב על סתיו. הספר נקרא סתיו ילדה עם לב של זהב, שזה מה שהיא הייתה. זה בעצם ספר ילדים שכתוב בצורה מאוד מאוד רכה. והחלטנו לעשות פה נקודת מחירה. כל ההכנסות מהמחירה של הספר הולך לתרומה לעמותה שנקראת מחוברים לחיים. אני רוצה ש...
שיבואו לכאן בשביל כיף, בשביל שבאמת טעים פה ולא בגלל המקרה. אני רוצה שיוכלו את המנה ויבינו שהיא וואו, ויחזרו בגלל המנה, בגלל שהיא טעימה. זו בעצם המטרה שלי. שיבינו את הגאונות של דין וכמה הוא עבד על המנה הזאת, כמה הוא חשב על המנה הזאת. איך מתמודדים? אני לא יודעת מה להגיד לך על זה. מנסים להבין שיש אנשים שאני חשובה להם מאוד, שאני צריכה בשבילם להמשיך. הבת שלי, הבעל שלי. יש לי הרבה רגעים של כוח להמשיך, אבל אני מנסה להתגבר עליהם ולעבור הלאה ולהמשיך בעשייה. החזון שלי שהמקום יהיה מלא באנשים שיחוו פה חוויה קולינרית, שיהנו, שהמקום יהיה פעיל, תוסס, שמח. את חושבת שהוא גאה בך? שהוא רואה אותך עושה את כל מה שאתה עושה? יכול להיות שהוא דואג לי. אני מקווה שהוא גאה בי, כן.